נפש החיים, שער ד', פרק ט"ז. וגם מעבירים ומסלקים מעליו כל הטרדות ועניינים מעוד דרך ארץ. אתם שומעים? עוד עניין חשוב, חשוב. אנחנו למדנו פרקי אבות. פרק ג' משנה ו', כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. ובתנא דבי אליהו יש שם ריחוק גדולה. עול מיסים, עול ארנוניות, כל הדברים שמוציאים את האדם מהתורה, אז אם הוא מקבל עול, לא כתוב כל הלומד תורה, מקבל עול. עול פירושו, אתם יודעים מה זה עול? המילה עול זה מה שהיו נותנים על בהמה מתי שהיא חורשת. ככה שמים לה על הצוואר וקושרים לזה את המחרשה, והיא לא יכולה לצאת מזה. היא לא יכולה. זה קשור עליה. המקבל עול תורה, פירושו הוא לקח את זה על עצמו באופן מוחלט. אין תירוצים, אין איחורים, אין כלום, אין כלום, עול. כי למה? אדם לעמל יולד. אדם נולד בשביל עול. אז אומרת הגמרא, או שאושי, או עול מלכות, או עול תורה. או עול דרך ארץ, או עול תורה. אין אפס. הפסוק אומר, הוא בחופשי. מתי שבאדם מת, נעשה חופשי מן המצוות. הוא במתים חופשי. העול קיים. אז יש הנהגה אלוקית, שאם באדם מקבל עול מלכות שמיים, מעבירים ממנו את כל העולים האחרים. ואמרו במדרש רבה ובתנחומה פרשת חוקת, שמזה הטעם ניתנה התורה במדבר, כשם שמדבר אינו נזרע, אינו נאבד, ככה מקבל עליו עול תורה, פורקים ממנו עול גלות, עול דרך ארץ, כשם שמדבר אינו מעלה ארנון, כך בני תורה בני חורין בעולם הזה. הרב שך זכרונו לברכה היה אומר לנו, תדעו לכם, שמה שלא לוקחים אותנו לצבא זה נס שאני לא מבין אותו. אם הייתי ראש ממשלה, מחר הייתי לוקח את כולכם לצבא. אז אנחנו חיים בנס. כך היה אומר, תדעו לכם. הנה אתם רואים, התגשמו את הנס. ולא זו בלבד. אני זוכר פעם, שאלו את בן גוריון לפני שהוא מת, אם יש איזה דבר אחד שהוא מתחרט עליו בכל החיים. שהוא עשה מעשה לא טוב. הוא אמר, הדבר היחיד שאני מתחרט עליו, שנתתי לבני ישיבות פטור מהצבא. וככה אני ראיתי, לא רק הוא, ככה אמרה גולדה מאיר, ועוד כמה אחדים מראשי הממשלות. מה רואים מזה? שמתי שהם היו בתפקיד, זו הייתה הנהגה אלוקית. משלי אומר, לב מלך ביד השם, וכל השיחפוץ יתהו. זאת אומרת, למלך בהנהגת המדינה אין חשיבה עצמית, אין בחירה חופשית. לב מלך ביד השם. בחיים הפרטיים שלו נשארה לה, הוא יכול להחליט לאכול חזיר או לא חזיר, להעליף את השני או לא. אבל בהנהגת המדינה, השם מלך, השם מלאך, השם אם לא יכול ללמד, כל מלך או נשיא או ראש ממשלה הוא לא עצמאי, הוא כמו סוס בעגלה, שהעגלון מכוון אותו איפה ילך. ראינו את זה בחוש, אני ראיתי את זה. כל אלה שנתנו את הפטור, אחר כך אמרו שהם לא יודעים למה, זה מתחרטים על זה, אבל עובדה, אחד אחרי השני. וכבר מי שזוכר קצת, בני 12 שנה כבר הייתה כמעט החלטה לגייס כל הבחורי ישיבות,
מתי שלפיד היה בממשלה, ויום לפני זה, פתאום ביבי התרגז עליו, אמר שהוא חותר תחתיו, והוא מארגן קואליציה להפיל אותו, באותו בוקר פתאום ביבי הודיע שהוא מפטר אותו מהממשלה. והחוק הזה נפל, כבר עולה לו רוב. זה מה שכתוב כאן. זה נגע פילית. כל המקבל עול תורה. ואז מה היה? אמשטיימן דיבר. אמשטיימן אמר, אם רוצים לבטל לנו את הפטור, סימן שאנחנו לא קיבלנו על עצמנו עול תורה. אם אנחנו נחזק את העול תורה, אתם תראו את בטל. ואז הוא השתמש עם מצע של רמח"ל. רמח"ל אמר שמתי שיש גזרה קשה כלשהי, אם לומדים 72 שעות ברציפות, שלוש יממות, זה מתבטל. ורב שטיינמן נתן הוראה ללמוד רצוף. ובכל הישיבות למדו רצוף 72 שעות בתורנות, ביום ובלילה. תורנות הזו. הכל התבטל. הכל התבטל. ואז הוא אמר, אתחיל ללמוד גם יום שישי. כולם. ככה אתם יודעים, זה חופף, אמרתי אחרי ישיבה. כולם, וזה נקרא לחזק את העול. וקיבלו על עצמם כולם חזק יותר את העול תורה, התבטל העול דרך ארץ. התבטל. לכן גם עכשיו, כשאנחנו נמצאים בזמן של הגזרות האלה, כמה שאנחנו נקבל יותר עול תורה, יבטלו את העול דרך ארץ. כי הם סך הכל רק כלים, כלים, זה הכל. ובזוהר, פרשת ויחי, כתוב ככה, אני עובר לתרגום. כל מי שיודע לעסוק בתורה, לא יודע, לא יודע, נלפבט. ואינו עוסק מתחייב בנפשו. ולא יודע לה שנותנים עליו עול דרך ארץ, ושיבוד, שכתוב ביששכר ויצא כמו שסבול. מי שמתה דרכו ועצמו שלא לסבול עול התורה, מיד ויהי למה סובד. נותנים עליו כל הצרות. אני ראה את זה בחוש. נותנים עליו עול מהבוקר עד הערב. בכן הדין הלכה פשוקה בשש, תלמידי חכמים פטורים ממיסים, כמו שאמרו, שר אלה לצור ועד הרבנן למימר לא יאיב נקרגה. דכתיב בספר עזרא, שמלך פרס אז נתן הוראה, מין דבלו ולך לא שליט למרמה עליהם. נתן הוראה כשעזרא עלה לארץ ישראל, שעל התלמידי חכמים לא יחייבו אותם במיסים. ושם, רבונה בערב חיזדה, שד הקרגה רבנן. הוא היה מנהיג וחייב אותם ממיסים. אמר לרב נחמן בר יצחק, עברת עד אורייתא, עד הנביאים, עד הכתובים בכתיב, והביא את הפסוקים. כמו שאמרו שם, זה רבנן לא צריך נטיר אותה. וככה נפצג בשולחן ערוך, שחכמים חייבים בכל המיסים. עבור המים, עבור הכבישים, עבור כל מה שצריך, חוץ ממס הגנה. כל מה שהגנה מאויבים, הם פטורים. כי הם מגינים על העיר, ולא הצבא מגן עליהם. אבל בכבישים, במים, בכל הצרכים המוניציפליים, הם צריכים להשתמש. אז הם צריכים לשלם בזה. אבל את השומרים הם לא צריכים. לא צריכים. ובתנא דבאליהו, סדר אליהו רבה, פרק ד', כל תלמיד חכם שעוסק בתורה בכל יום, תמיד, בשביל להרבות כבוד שמיים. לא בשביל כסף, לא בשביל זהב, לא בשביל תפקידים, לא בשביל משרות. אינו צריך לא חרב, ולא חנית, ולא כל דבר שיהיה לו שומר. אלא הקדוש ברוך הוא משמרו בעצמו. ושם פרק י"ח, אם יש בו באדם דרך ארץ ומקרא לבד. הוא לא למד מראה, לא משנה, לא שכנעו. מוסרים לו מלאך אחד לשומרו. קרא אדם תורה, נביאים וכתובים, מוסרים לו שני מלאכים.
שנאמר כי מלאכיו ראשון רבים יצא וילך לשבוכה. אבל קרא אדם תורה, נביאים, כתובים, שנה, משנה, מדרש, הלכות, אגדות, שימש תלמידי חכמים וקדוש ברוך הוא בשמרו בעצמו, שנאמר תהילים קופלמד, השם שומריך בעצמו. זאת שמירה שאין למעלה ממנה. אין שמירה למעלה ממנה. היה פעם ברוסיה, שהיה חסר להם צבא, והם שלחו את המשטרה הצבאית מבית לבית, מרחוב לחוב, לתפוס אנשים, כמו שעושים היום שם ברוסיה, באוקראינה. והלכו מבית לבית. חזוני שישב בחדר ולמד. באו השוטרים, פתחו את הדלת, הסתכלו ככה וככה וככה, הלכו, לא ראו אותו בכלל. לא ראו אותו. הקדוש ברוך הוא שומר אותו בעצמו, אז מי יכול לראות אותו? תקשיבו טוב, ואני ראיתי את זה. וכפי ערך הקיבול אשר יקבל עליו עול תורה באמת, ובכל כוחו, כן לפי זה הערך יסירו מעליו, יבירו ממנו תרדות ענייני זה העולם. והשמירה העליונה חופפת עליו. והוא כבן המתחתה על אביו, ואביו עושה לו רצונו משלים כל חפצו. כמו שאמרו, רבותינו זכרונם לברכה, עבודה זרה יוטט. כל העוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא עושה לו חפצו. יש לו כביכול משרת. מי בורא עולם? וכן יש ברכה שתהילים. אמרו עוד, שנוי בנביאים שלנו בכתבים, כל העוסק בתורה, נכסיו מצליחים. אני ראיתי כאן תלמידים, כך הרבה הרבה שנים שלי, לא קראו להם מילואים. למרות שכל האחרים קראו, לא קראו להם, שנה, שנתיים, שלוש. ואחר כך היה מה שהיה, קרה מה שקרה, הוא צריך לעבור דירה, הוא צריך זה, הוא צריך שמל, הוא היה עסוק בכל מיני דברים, תוך יומם קיבל קרא למילואים. אבל לא, לא, לא. צריך זה, צריך זה, בסדר, על כל דברי התירוץ, על כל דבר הסבר, אבל תכלס. מיד הוא קיבל קריאה, גייסו אותו למילואים. זה מה שאומר כאן נפש החיים. כפי ערך הקיבול אשר יקבל עול. עול תורה באמת. לכן הגדרנו, עול זה דבר על הצוואר של הבהמה, שהיא לא יכולה להזיז אותו בשום מקרה. כאשר נעול עליה. עלו, נעול עליה. ולא בלבד נכסיו מצליחים, הרי הוא צריך פרנסה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנכסיו יצליחו. וגם את זה אני ראיתי, ואנחנו רואים את זה בברכת המזון כל יום. לא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. לא ראיתי. ואתם רוצים, תסתכלו בכל הכוחות גם בימינו. כל הצדיקים הגדולים, לא היה חסר להם אף פעם כלום. אף פעם. ובמשלה, רבתא, סוף פרשה אחת ויפק רצון מהשם, כל מי שהוא מפיק בדברי תורה ומלמדו ברבים. יש עוד מדרגה מלמד תורה לרבים. אף אני בעת רצון מפיק לו רצון, ומזונותיו מוכנים לו תמיד. ולא שום עמל והגיעה מועטת הלב. כמו שאמרו שם בפרק אשת חיל, כל זמן שתלמיד חכם יושב ועוסק בתורה, ולא עוד אלא שהקדוש ברוך הוא ממציא לו מזונותיו בכל יום ויום שנאמר ותיתן תרב לביתה. והגרא בפירושו למשלי, הוא כותב שהפרק הזה אשת חיל שאנחנו שרים בכל ליל שבת, זה משל על התורה. האישה הזאת זאת התורה. על דרך הרמז. וביתנא דבי אליהו סדר אליהו רבא פרק י"ח. ברוך המקום ברוך הוא שבחר בחכמים בתלמידיהם. כשם שהם יושבים בתי כנסיות, בתי מדרשות, בכל מקום שהוא פנוי להם. וקוראים ושונים לשם שמיים.
ויראה בלבבם, תנאי שלו גם יראת שמיים, ומחזיקים דברי תורה בפיהם, מקיים עליהם את הפסוק, טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו. כך כביכול, אפילו הם ישאלו את כל העולם כולו בשעה אחת, הוא נותן להם. מה שהם מבקשים, הקדוש ברוך הוא נותן להם. יתר על כן, אלא הגם שהוא בעצמו ודאי בורח מהכבוד הגדולה. כל החכמי ישראל, אני ראיתי, ברחו מהכבוד משהו לא יתואר. לא יתואר. כי בלא זה בלתי אפשרי בעולם כלל להיות עוסק בתורה לשמה. אם הוא חושב על כבוד, תנו לי כבוד ויסו לי זה. החזון איש כותב באיגרת, לא נאה הכבוד כי אם לטיפשים. להם חפצים, יסו להם כבוד, יסו להם כך. רב שר זכרונו לברכה, דור הדור. היו לו הרבה פניות, הרבה בקשות שיבוא לאמריקה. לתת שיעורים, הוא לא נסע. הוא אמר לנו שהוא יודע שיתנו לו שם כבוד עצום, והוא פוחד מאוד מאוד מהכבוד. הוא פוחד מאוד מאוד שהוא ינה מהכבוד. לכן הוא לא נסע. אמרו בפרקי אבות פרק ו, אל תבקש גדולה על עצמך. אל תחמוד כבוד. כי האדם אסור לו לפנות דעתו כלל. היו באים אנשים בלי סוף, אצל הסטייפלר. אני זכיתי לראות אותו, להיות אצלו. קבל ברכות. ואחר כך באו אצלו, להגיד, הרב, אתה בירכת אותי וזה התקיים. הוא התרגז. מספיק עם החנופה הזאת, זה בכלל לא קשור לברכה. השם זיכה אותך ועשה לך, מספיק עם החנופה. התרגז. זה בגללי, מה בגללי? אמנם גדול העצה התברך שמו נותן לו שמחה וגדולה בעל כוחו. כמו שכתוב בתנת בלה ושם, ברוך המקום. ברוך הוא שבחר בחכמים בתלמידיהם. כמו שהם יושבים בתי כנסיות ובתי מדרשות בכל יום. וקוראים ושונים לשם שמיים. ויראת שמיים בלבבם ומחזיקים דברי תורה על פיהם. ומקבלים עליהם בשמחה ולמלכות שמיים. כך הקדוש ברוך הוא נותן להם שמחה לצדיקים בעל כורחם שלא בטובתם. כי מאמר הכתוב, אכתוב וחסד רפוני כל ימי חיי. רוצה לומר, גם שאני בורח מהם, הם רודפים אחרי בעל כורחם. וראינו את זה בחוש. מה אני אגיד לכם? מן עכשיו, לכמה חודשים, פתאום בחרו גדולי התורה, אחד, הרב דוב לנדו, שהוא יהיה במקום הרב גרשון אדלשטיין, מעניק שכל עולם התורה. אם היו אומרים לי את זה, אני לא אשריך לכם, הייתי מונה 10 סיבות לפחות שזה לא בכלל, לא יכול להיות. אז הנה זה. אני זכיתי ללמוד, וגם אנחנו מחותנים, הרב גרשון אדלשטיין. מה אני אגיד לכם? הפך, הפך, הפך גמור בכל הנהגה. כלום. לב יש בתוך האוהל. כלל לא קשור לאף אחד. פתאום נפלה לבתיק. הרב שח, בכלל אין מה לדבר. הוא בכלל לא מבין מהחיים שלו כלום. תורה, תורה, תורה. הוא בכלל היה מופשט מהמציאות, מהמציאות. קרה לו דבר לא טוב, יום אחד אשתו הלכה, דרכה לאיזה מסמר, קיבלה זיהום, קטעו לה את הרגל. הוא היה צריך לנהל גם את הבית. אין את הבית. היו רואים עליו, וכל הזמן הראש שלו בכלל לא היה כאן. וסיפר באדם אחד, הוא ראה את הרב שר בחנות ירקות, הוא קנה קילו מלפונים, לשבת, שם, זה לו שקית, הוא לסקית את המחור.
אז כל הזמן הוא הלך ונפל עוד מלפון, עוד מלפון, והבן אדם אחד הלך אחריו, עשה את המלפונים. עד שהגיע הביתה, בוא נתן לו, אתה רואה, מזל שאני הלכת אחריך, עשבתי לך את כל המלפונים. זהו, את כולם. הוא לא יודע בכלל כלום. סיפר לי יד ימינו, רבי חזקאל ישחק, שבשעתו, רב שך הזמין בתים מאחד בתי מאחר שגר מול שיבת פורת יוסף. היו קוראים לו יוסף כהן. זה היה בתי מאחר הכי יקר, הכי יקר שיש. וחיכו בתור את לו 3 שנים לבתי. עלה המון כסף. במחירים של אז, $1,200 רק הבתי. שזה היום כמו לפחות 10,000 דולר. אז הוא אמר להשחק, אני רוצה הבתים הכי טובים. טוב, אני אזמין. אז יום אחד שהוא נסע רב שך לירושלים, לישיבה של חינוך עצמאי שהבן עלה, אז הוא אמר לו, בוא נעלה, אני רוצה לראות את הבתים, איך מתקדם. אז יצחק אמר לפני זה, ליוסף כהן הזה, תזכור, אם הרב שך ישאל אותך כמה זה עולה, אל תגיד לו, תגיד לו $100. טוב, הוא בא, הסתכל את הבתי וככה, הוא שואל את יוסף כהן, כמה זה עולה? אמר לו, $100. מה, כל כך הרבה כסף? אני אומר לו. ופתאום נפל עליו התיק, עוד שהוא היה צעיר, רצו לצרף אותו למועצת גדולי התורה. הוא לא הסכים בשום אופן, מראה לי זמן לדברים הקדים. אבל ככה בסביבות גיל 70 פלוס, כמו 75, הוא נהיה חולה, מלב, ולקחו אותו לשיבא, ואמרו לו שזהו, גמר. עוד כמה ימים הוא מת. הוא סופני. ואז ככה הוא סיפר, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, אם תוסיף לי שנים, זה לא בשבילי, זה בשכלל ישראל. פתאום הוא עברי, ואז הוא התחיל להניג את הדור. ופתאום מטמורפוזה, הוא נהיה בן אדם אחר. היד ימינו אמר לי, זה לא אותו בן אדם. פתאום הוא זוכר שמות ומכיר את כל הפוליטיקאים ואת כל התככים שלהם וכל הקומבינות והכל כמו שועל ותיק. זה בכלל לא היה אותו בן אדם. ואמר ידידו שכבר הימים, ראש ישיבת בר יעקב, הגאון רבי שמואל שפירא, אמר לחבר שלו, תגיד לי, אם היו אומרים לך לפני 40 שנה של לייזר, ככה היו מכנים אותו, לייזר, של לייזר יהיה מניג, לא היית צוחק. מבין? זה בעל כורחו. חזון איש הסתיר את עצמו ב-20 עטיפות. אפילו הספרים שלו לא כתב את השם שלו. עוד לא ידע. אבל השגחה אלינה סביבה שפתאום הוחלט לנסוע לארץ ישראל בשנות ה-30, ראשי שנות ה-30. והסתתר גם כאן, אבל בעל כוחו נחשף והניג את הדור, בעל כוחו. הצדיקים רוצים, הגאון מבינה, תקרו בספר על הגאון. פעם בא אצלו אחד תלמיד חכם מופלג, צדיק, שהגאון מבינה מאוד מאוד החזיק ממנו, מאוד. ואמר לו הגאון, אתה רואה? אתה הצלחת יותר ממני. אמר לו, אני? איפה אני מגיע אליך? אמר לו, לא, אתה הצלחת יותר. עליך עד היום אף אחד לא יודע. ואני, תופסים לי את כל הזמן שלי, אנשים. ועל כוחי, נחשפתי. בסוף ימיו, בא מישהו לרב חיים, הנבסקי. אמר לו, הרב, אני הייתי אצלך, ואתה בירכת אותי, וזה לא יצא מזה כלום מכל הברכה שלך. אמר לו, רב חיים, תעשה לי טובה, תפיץ את זה ברבים, אז יפסיקו לבוא אליי ואין לי זמן ללמוד.
הרב אלישיב זכרונו לברכה, הוא תמיד דיבור, כתוב בגמרא שתורה שאין עם החסד זה גם לא תורה. אז מישהו שאל אותו מתי הוא עושה חסד, הוא אמר אני נותן כל יום 45 דקות לציבור, הוא היה מקבל 45 דקות כאן, זה החסד הכי גדול. כי פעם גדול העשירים בעולם באותה תקופה, הזכרתי אותו, מישה רייכמן, הוא בא פעם לרב ואמר לו אני רוצה ללמוד עם הרב חברותא שעה, ואני משלם על זה מיליון דולר על השולחן. אמר לו רב מה? שעה מהחיים שלי אני אמכור תמורת מיליון דולר, אין על מה לדבר. הבנתם? אז אמר כשאני נותן לציבור 45 דקות זה החסד הכי גדול שאני יכול לתת, זה החיים. זהו. הרב לא בזבז בחיים שלו לא דקה ולא חצי דקה. הוא הגיע ללוויה, של אחד מגדולי הדור. ואתם יודעים, לפעמים לא הגיע זה, אמרו, הלוויה תהיה עוד 5 דקות. הוא ישן, נכנס לי בכנסת והתחיל ללמוד. לא להגיד תהילים, לא ללמוד בקיאות, לא מקטוספות, כמו שעכשיו הוא באמצע לימוד. ככה זה היה. לא היית לו דקה, וככה צא גדולי עולם. מרן הרב עובדיה, לא היה חצי דקה בחיים שלו, שהוא לא רוצה לו לעבוד בתורה. ולכן הם לא רוצים את זה. הם לא רוצים, זה בעל כורחם. שהקדוש ברוך הוא עושה. נותן לו שמחה וגדולה בעל כורחו. רואים שכל ההנהגה של תורה היא בדרך אחרת לגמרי. תסתכלו מה כל האנשים, רבים על הכבוד, מקללים, מוציאים דיבה, מה זה כל הדברים. וכביכול בשם אידיאל. זה יש לו מפלגה כזאת, זה סיעה כזאת. הכל בלוף. איך אני יודע? בואו עכשיו נגיד ככה. אני לא רוצה להזכיר שמות, אני יכול להזכיר. פלוני. יש לו אידיאל, זה בעד ארץ ישראל, זה נגד ארץ ישראל, זה בעד זה, זה נגד זה, והוא עושה מפלגה מקים. והוא אומר לכל הקהל, רגע, אתם צריכים להצביע בשבילי. אם אני אגיע לשלטון, יהיה ככה. סליחה, אני לא ראיתי במשך כל ימיי, וגם חיפשתי בהיסטוריה לפניי, שמישהו קם והקים מפלגה, ואמר בשביל האידיאל, אתם תצביעו לפלוני. פלוני יהיה ראש הממשלה, ואז הוא יעשה במדינה... רגע, למה? אם האידיאל, מי אמר לך שאתה הכי טוב? אתה הרי יודע לבד שיש אנשים יותר טובים ממך. לא? סימן שהכל בלוף. אתה מחפש גאווה וכבוד. אז לצורך הזה ימצא את הרעיון. זה הכל. היה בן אדם, היה אלוף, היה גנרל, אריק שרון. זה אני אומר את השם כי כולם מדהים, אני לא מגלה שום פרט שהוא לא ידוע. גמר את הצבא, נכנס למפלגה של הימין. פלקות. והקים את ההתנחלויות וככה, אבל תשאלו מה, בולדוזר קראו לו. סי הימין. לימים אני מדלג על הרבה זמן, פתחו עליו תיקים, כמו על כל אנשי ימין. אז אמרו לו, אם אתה תשבור שמאלה, סגרו לך את התיקים. פתאום הוא העלה את הרעיון, יחזירו את כל מה שנקרא התנתקות. כל היישובים בעזה. ואז כמובן ירדו ממנו. ואמר איש השמאל, יוסי שריד, כעומק החקירה נגדו, גודל הנסיגה. פתאום כל הדיאלים השתנו. כי הוא ידע שהוא ילך לבית סוהר. אבל הוא פשוט טעה. הוא אמנם... על ידי שינוי הפאזה
ניצל מהמשפט והמבית סוהר, אבל המבית סוהר של הקדוש ברוך הוא לא ניצל. הוא שכב בקומה 8 שנים. חפץ חיים היה אומר, הבית סוהר של הקדוש ברוך הוא זה המיטה. רק ההבדל שבית סוהר צריך שומרים. מהבית סוהר של הקדוש ברוך הוא לא צריך שומרים. הוא שם אותו במקום שלא יכול לברוח. אז מה? אז אתה ימין או שמאל? התשובה, אני לא ימין ולא שמאל, אני אגו. מה שטוב לי אני עושה. זה הכל. ואני יכול להביא לכם את זה 1,000 הוכחות, לא 900. זה הכל. הצדיקים בדיוק הפוך, כאן אתם רואים. הם האובייקטיביים היחידים, כי אין להם שום אינטרסים. כי זה לא מעניין אותם. הם לא רוצים לא כסף ולא כבוד ולא מנכ״ל ולא שמנכ״ל ולא כלום. תביא להם את זה בכוח, הם לא רוצים, רוצים רק לשבת לעמול בתורה, לחזות בנועם השם ולבקר ביוחלו. זה מה שהוא אומר כאן. מקבלים עליהם בשמחה עול מלכות שמיים. כך כביכול הקדוש ברוך הוא נותן להם, בעל כורחם שלא בטובתם. כי מאמר הכתוב, אכתוב וחסד רפיני כל ימי חיי, אני רוצה לומר, אגם שאני בורח מהם, הם רודפים אחריי בעל כוחם. כלומר, אנחנו רואים כאן דברים שהם נגד כל החוקיות, נגד כל ההיגיון, נגד כל המציאות, נגד הכל, אבל מה אני אעשה? זה ככה זה. משה אמת ותורתו אמת. רואים בחוש את הכוח של התורה. חז"ל, הם קבעו את הסצנריו. הם קבעו את הסצנריו. ולכן תראו, בכל העולם, אנשים גיל 60, 70, או כמה יורדים מהבמה. כל המנהיגים שלנו, מתי הרב שטיימן היה מנהיג? שטיימן אף אחד לא ידע על קיומו. הוא יושב כל יום בבית, אפילו אם באים לשאול אותו שאלה, הוא היה פותח את הדלת ככה בסדק, שומע את השאלה, עונה ותורק את הדלת חזרה. עמל יום ולילה, שכנים היו רואים מהחלון. שהלכו לישון, הוא עוד למד. כשקם הוא כבר למד. לא ידעו מתי יושב. עולם הזה, פוליטיקה בכלל לא קשור אליו. פתאום לפני הסתלקותו, המשך אמר לו, אתה במקומי, עכשיו אתה תרד, תנהל, אני ראיתי את זה. עכשיו אתה תרד, תנהל את מועצת גדולות המקומי, אני יושב בבית. אחרי. ומאז, כמה, בן 80. ממתי בן 80 נהיה מנהיג? מה זה עובדה? והיה אומר, אני מקנה ברב אלישיב. הוא החליט שהוא מקדיש לציבור רק 45 דקות, וזהו זה. אני לצערי מקדיש את כל היום ואת כל השעות, לא נותנים לי מנוחה ליום ולילה. אז רואים מכאן בהדיה, מה זה כוח התורה? מקבל עול. כמה שאנחנו נקבל יותר עול, יבטלו את כל הגזרות, כל הגיוסים וכל השטויות. כי כמו שאמר הרב דוב לנדו, לפני שבועיים, אנחנו מגינים עליכם, זה מה שלמדתם בבבטרה. אני חמה ושדי כמגדלות, לתלמיד החכמים. אנחנו צריכים לדעת ולהוקיר ולהכיר בכוחה של התורה שאנחנו לומדים, ויהיה השם בעזרנו להציל אותנו מכל הגזרות הקשות.